בוקר טוב לך, דני דיין, יושב ראש מועצת יש"ע. בוקר טוב לך, מר דיין. ובכן, אפרת וייס הזכירה הבטחות וקיום הבטחות. אני רוצה לשאול אותך, מה הבטיחו לך חברי כנסת מן הימין, ובעיקר, מה הבטיחו לך שרים בממשלה? חד משמעית, תמיכה בחוק ההסדרה. לחוק ההסדרה יש רוב בכנסת. אגב, יש גם רוב בוועד השרים לענייני חקיקה. בגלל זה ראש הממשלה איננו מאפשר לשר נאמן להביא את הערעור על ההחלטה להצבעה, כי ברור שכיום יש להצעה הזאת רוב מוחלט גם בקרב שרי הממשלה, גם בקרב חברי ועדת השרים לענייני חקיקה, ובעיקר במליאת הכנסת. לכן אם כל מי שהבטיח לתמוך בחוק אכן ירים את ידו בעד, החוק יעבור. ואני רוצה להגיד לך עוד לפני כן, מר דיין, אני אחזור אליך כמובן, אולי תוכל למנות את השרים שהבטיחו לך שאתה שמעת במו אוזניך, אם אפשר להיבטא כך, הבטיחו לך לתמוך בחוק ההסדרה. ביום שישי פורסמה בחלק מהעיתונים מודעה שבה מפרטת את הציטוטים המדויקים שנאמרו לי ונאמרו לציבור, זה יותר חשוב מאשר נאמרו לי. אתה יודע, עליי אפשר לעבוד, מותר לעבוד עליי, על הציבור הרחב אני מקווה ששרים לא מנסים להערים ולא לומר את האמת. פורסמה מודעה שבה מופיעים כל הציטוטים של השרים יעלון ולבנת וסער וקץ ודוד שטייניץ וכחלון וארדן ואחרים, ולכן אני מאמין שהם יעמדו בהבטחתם. אבל אני רוצה להגיד לך משהו נוסף. אני רוצה להגיד לך שמי שלא יצביע בעד חוק ההסדרה צריך לראות את עצמו כמי שיושב בתא הנהג של הבולדוזר שיערוס את בתי שכונת האולפנה. זאת המשמעות. אין משמעות אחרת להצבעה נגד. במצב שנוצר הצבעה שלא בעד חוק ההסדרה, פירושו שאתה המצביע, השר, חבר הכנסת, סגן השר, יושב בעצמו בתא הבולדוזר, והוא זה שמרים את כף הבולדוזר על הבתים. אתה אומר ששרים וסגני שרים אולי ישבו בתא הבולדוזר, כלשון המשל שלך. אבל האם הם ישבו בכנסת הבאה לדעת התושבים ביהודה ושומרון אם לא יצביעו בעד חוק ההסדרה? אני שואל לגבי המשמעות הפוליטית של הצבעה שונה מן ההבטחה. יעקב, אני ממש לא עוסק כרגע באיומים. אני בשום פנים ואופן. אני לא שואל אותך על איומים, אני שואל אותך על מצב אפשרי. אני לא אגדיר את הדברים ככה. אני בוודאי שהציבור ביהודה ושומרון הוא ציבור אידיאולוגי שלא בוחן את שלוחיו לא לפי צבע העיניים ולא לפי התרגילים הפוליטיים המבריקים או הלא מבריקים שהם עושים, אלא אידיאולוגית. אנחנו ציבור אידיאולוגי ששופט לא לפי קומבינות אלא לפי אידיאולוגיה, וברור שאידיאולוגיה בסופו של דבר צריכה להיות מתורגמת למעשים. אבל יש פה עוד נקודה שאני חושב יעקב נעלמת מן העין ושבלטה מאוד בתחילת הדיווח שלכם היום במהדורה. צריך גם לדעת, הרי ראש הממשלה אמר שהוא ביקש שבועיים אורכה כדי להביא פתרון לסוגיה. הוא לא הביא פתרון, ואם הוא הביא פתרון לטענתו, אז הוא התמוטט הלילה. חוות הדעת שהגיש היועץ המשפטי לממשלה... טוב, לפני חוות הדעת, מר דני דיין, אתה יודע, ראש ממשלה זה וקודמיו, דברים שרואים מכאן לא רואים משם. וישנה תסבוכת בינלאומית, תהיה תסבוכת בינלאומית, אם אכן יוגש חוק ההסדרה, ואם אכן הוא יאושר. לכן, אתה יודע, לראש ממשלה אולי יש שיקולים אחרים. אני מכבד את שיקולי, את העובדה של ראש הממשלה, יש שיקולים רחבים, שיקולים אחרים. אגב, מעולם אני לא מקבל את מה שרואים מכאן, לא רואים משם, זה בניגוד לנשמת הדמוקרטיה. ראש הממשלה גם היה כאן ואמר ככה, וכבר היה שם והמשיך להגיד ככה. אז עכשיו הגיע הזמן שגם יפרע את השטרות האלה. ואני לא צריך להזכיר לך שהאיומים האלה, אתה זוכר פעם איימו עלינו, שאם נסגור את האוריינט האוס בירושלים, אני בטוח שצריך, אפילו לא יודעים מה זה האוריינט האוס, התמוטט עלינו עולמנו. סגרנו את האוריינט האוס, היום כאמור אף אחד לא זוכר מה זה. אז בואו נפסיק עם ההפחדה העצמית הזאת. חוקקנו כבר את חוק רמת הגולן, אז חוק ההסדרה הוא מהווה בעיה, באמת.
אני מאוד מודה לך, דני. אני תרשה לי לומר עוד משפט. בבקשה. בעצם, משלושת המרכיבים של הצעת ראש הממשלה, הריסת הבתים, בנייה נוספת בבית אל, ופתרון ארוך טווח לסוגיית הבגצים, מאתמול בלילה, לאחר הדברים שאמר היועץ המשפטי לממשלה לראש הממשלה, וגם הדליף אותנו לתקשורת, נשאר רק הריסת הבתים. אי אפשר לבנות בתים נוספים בבית אל, היועץ המשפטי איננו מתחייב שניתן יהיה, בית לא מציע שום פתרון לארוך טווח, הוא רק אומר זה לא תקדים, זה לא תקדים, זה אמירה נגטיבית, ראש הממשלה מבקש אמירה פוזיטיבית, איך מונעים את העניין הזה. לכן המתווה של ראש הממשלה בעצם, שהיה רע מלכתחילה, הוא התמוטט הלילה, נשאר ממנו לא ניסור אלא רק ההריסה, מה שנוסר לחתיכות קטנות זה הפתרון שהציע ראש הממשלה, לכן לא נותר אלא לחוקק את חוק ההסדרה. אני מודה לך מאוד, דני דיין, יושב ראש מועצת יש"ע.